הפועל עכו עם הלבן המלא, כפר סבא עם הירוק המלא. גם הקהל של כפר סבא שעשה את הדרך מעיר השרון מעודד את הקבוצה שלו, כ-450 איש עם הדגלים ועם התלבושת הירוקה הגיעו כאן לעכו. שוב טל בנש, אלירן סיימון, טל גניש עם הכדור, והנה סיקה! ריף מסיקה נוגע בכדור הזה שמקפץ מעל הקורה של עמוס, בהחלט מצב מסוכן. דור כוכב עושה כמה צעדים קדימה, כוכב עם הקרן הזו, קשת טובה, והנה הנגיחה! הכדור החוצה! נגיחה טובה של יובנוביץ' ברנסלב, והכדור ליד העמוד. מה עושה ריף? עדן דוד רוצה את הכדור, הולך אליו, אבל דוד נופל. הכדור עדיין לאלקיים, סמי. סמי אלקיים מחזיר את הכדור, והנה הנגיחה! עמוס מציל! איזה כדור של סמי אליקים! אבל דני עמוס מציל את עכו מ-1-0. כמעט, כמעט. לא נגמר. הנה עכשיו יאניץ משנה כיוון! ושוב פעם לידיים של דני עמוס. מה עובר על השחקנים של עכו? הוגו לופז היה כמעט לבד שם, אבל את הפינאלי שלו לא כל כך מוצלח. הנה ההפסקה הראשונה, הפסקת מים לעכו ולכפר סבא. ידענו שהרגע הזה פשוט יבוא. חם מאוד. יובנוביץ' עובר טוב, משאיר את הכדור לאחמד קסום. מה עושה אחמד? מול שניים ירוקים, מעביר את זה לסיידר, נופל, עדיין סיידר עושה סיבוב, גילמור, סיידר בועט לידיים של אוהד כהן, ניסיון מעניין של אליאור סיידר. לופז דוהר קדימה, אוגו לופז, עדיין לופז, מעביר את הכדור טוב לרן יצחק, משתלט, ודני עמוס מציל עוד פעם את עכו. ריף מסיקה עם הכדור, מגביע, דני עמוס יוצא! הכדור בעמוד! איזו נגיחה! דני עמוס יצא, תפס אוויר! אלאור סיידר, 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 לוי! שמואל מלול עם כדור לא מובן, לא נגמר, והנה הביטה! הכדור החוצה! איזו הצלה של אוהד כהן! טיל חזק! אבל אוהד כהן בשער מגיב כמו שצריך, כמו בן 16, קופץ ומציל את הפועל כפר סבא. יאניס פפדופולוס, לופז, יאניס בורח מכולם, עדיין יאניס פפדופולוס מקשיט את הכדור לקאינדה, מסוכן! חוצה! חשבנו שנראה את הראשון בפעולה הראשונה של לארי קאינדה, אבל הוא בועט החוצה מעל הקורה. ליאור לוי, ליאור סיידר עם הכדור, שומר עליו יובנוביץ', סיידר צריך לבעוט, וזה מה שעושה סיידר! 1-0! ליאור סיידר כמו גדול עושה את זה! בראשונה חשבנו שיבעט, אבל עבר את השחקן שלו ושאל את אוהד כהן, ליאל חביבי! דחק פנימה ליד העמוד. 1-0, כמה קרוח השחקן הזה, מקבל את הכדור, לא מתפתה, לא בועט, עובר את השחקן, ומול אוהד כהן לא מתבלבל, שולח כדור שטוח, דק ומדויק אל העמוד, ועושה 1-0. הנה שלקראת הסיום, איזו חגיגה בעכו שמובילה 1-0, ועכשיו היא מנצחת 1-0 מהרגל של אליאור סיידר. עכו 1, כפר סבא 0. כל הנקודות נשארות כאן בעכו, כל הקהל של עכו על הרגליים,